אבל אם אני עושה זום אאוט, אז החלוקה הזאת היא לא עוזרת לי לעבוד. אני צריך להוריד קווים כדי שאני אהיה בטוח שכל בחירה שלי היא מדויקת, ואני עושה את זה בשנייה אחת. קונטרול 2, קונטרול 2, קונטרול 2. הנה, יש לי חלוקה שמאוד קל לי לבחור מקטע מתחילתו עד סופו. זה עוזר לי לעבוד מהר ומדויק. היי חברים, בואו נבין היום מה זה Snap to Grid ולמה הפונקציה הזאת באבלטון היא אחת הפונקציות הכי חשובות שיעזרו לכם לעבוד גם מהר וגם מדויק. מאפשרת לנו לוודא שכל קליפ שלנו יושב בדיוק על המקום הנכון מבחינת טיימינג. אנחנו יכולים לשלוט בגריד בכמה דרכים. בקש ימני הוא מאפשר לנו להגדיר את הגריד באיזה חלוקה שנרצה. לדוגמה 4 ברים, זאת אומרת שאם אני אעשה את התנועה הזאת עם העכבר, אני יודע שהאורך הזה הוא 4 ברים. יש עוד דרך שאני אוהב להשתמש בה, במקום להשתמש בחלוקות האלה כאן, זה איטי ומסורבל, אז אני משתמש בקונטרול 1 כדי להוסיף חלוקות, כמה שאני רוצה, וקונטרול 2 כדי להוריד חלוקות. זה מאוד שימושי ומאפשר לי להעתיק מקטעים שלמים. סימנתי את כל המקטע הזה, אם אני רוצה להעתיק אותו למקטע הבא, אז אני יודע שכרגע בחלוקה הזאת לא יהיה שום בעיה ואני פשוט עושה קונטרול D וזה מעתיק אותו למקום. לעומת זה שאם הייתי בחלוקה כזאת שהיא לא מתאימה למשימה הזאת, אז יכול להיות שהייתי פה מפספס ובוחר יותר מדי פה בצד הזה כי לא ראיתי, וכשהייתי עושה קונטרול D הייתי מעתיק את זה לא מתוזמן ולא נכון. אז בעצם על ידי קונטרול 2 אנחנו תמיד יכולים לסדר לנו את החלוקה שהיא מתאימה לזום שלנו. למה אני אומר מתאימה לזום? כי אם אנחנו בזום כזה, אז אין ספק שהחלוקה הזאת לא מתאימה. אין לנו פה מספיק קווים, אז אנחנו עושים קונטרול 1 ומוסיפים קווים, וכך החלוקה שלנו היא מותאמת לזום שאנחנו נמצאים בו כרגע. אבל אם אני עושה זום אאוט, אז החלוקה הזאת היא לא עוזרת לי לעבוד. אני צריך להוריד קווים כדי שאני אהיה בטוח שכל בחירה שלי היא מדויקת, ואני עושה את זה בשנייה אחת. קונטרול 2, קונטרול 2, קונטרול 2. הנה, יש לי חלוקה שמאוד קל לי לבחור מקטע מתחילתו עד סופו. זה עוזר לי לעבוד מהר ומדויק.